אם אתה מאמין בשטויות של כל אלה שמנסים למלא לך את המוח בכל השטויות שיש בעולם, רק לא תורה, הם יביאו לך כל מיני שטויות וכל מיני, רבותיי, דברים שכבר נכחדו מהעולם, שאפילו גויים לא מאמינים בהם, הם יביאו לך אותם. הגויים כבר לא מאמינים באבולוציה, גויים, הם אומרים שזה שטויות, תורה של דרווין, בלבון מוח. פה בארץ ישראל זה המקום היחידי שעדיין מלמדים את השטויות האלה. למה? העיקר שזה נגד התורה, מה זה משנה? זה נגד התורה? זה בסדר. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו יהודים, ואנחנו בנף של מקום, והאמונה היא מושרשת בליבנו, וזה נחלה לנו מאבותינו, כמו שכותב בעל התניא, לכל יהודי בתוך תוכו, רבותיי, יש ניצוץ אלוקי. כולם מאמינים, וכולם יש להם את הניצוץ האלוקי הזה, צועק מבפנים, הלו. לכולנו יש גם שאלות בדרך, ודאי. למה ככה? ולמה ככה? ומה פתאום קרה ככה? יש אנשים שעוברים משברים בחיים, ויש להם כעסים על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה ככה? אני אגיד לו פעם, אבל לפני שהוא עושה משהו, שיתגשר עליך, להתייעץ איתך. אנשים משתגע, שתובב להם בבורג. תגיד לי, אתה... הטרם אדם תולד, אומר הנביא, תגיד לי, אתה נולדת לפני אדם הראשון שאתה רוצה להבין את כל סדר הבריאה? למה זה קרה ככה? למה זה התחתן? למה זה אשתו מתה? למה זה התגרש? למה זה הבן שלו בר מינן טבע ונחנק בגיל שנה בתוך אמבטיה? ולמה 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 יאמרו הגויים? אבל תדע לך דבר אחד, מה שאמרתי לך, מה אומר החזון איש עליו השלום? אומר החזון איש עליו השלום, תדע לך, המאמין אין לו שאלות, ומי שאינו מאמין לא יעזרו לו כל התשובות. אתם יודעים כמה זה אמיתי המשפט הזה? המאמין אין לו שאלות, כי אני מאמין בך, ריבונו של עולם.